לגימה מהחיים, הפודקאסט ששומר על זכות השתייה, יין, אוכל, משפטים, ובעיקר מה שביניהם. בוקר טוב, גלי. היי, מה העניינים? בסדר גמור, התחלה חדשה. איזה כיף. אני לא בטוחה שהרבה מכירים את הרקע שלנו ביחד, אנחנו עוד נדבר על זה, נשמור את זה לאחר כך. היום יכירו. אבל איזה כיף לעשות איתך את הפרויקט הזה. תודה. כן. טוב, אז... בואי נציג אחד את השני. יאללה, בואו נציג למי שעוד לא מכיר. טוב, אז אורי ארנולד, שף במיל, יועץ אסטרטגיה היום למסעדות, למלונות, ליקבים, לכל תעשיית האירוח בארץ, אולי גם עוד דקה בחול. איש יח"צ מטורף, האחד והיחיד כמעט בתחומו. אנשים לא יודעים בכלל איזה פעילות אתה עושה, ובעיקר בתחום הקולינריה כמובן. משם הגעת. לגמרי. ואיתי גלית, גלי חברתי, עורכת דין, מתמחה בתחום דיני המשפחה, בוגרת WSET, אהבה גדולה ליין יש לה. Level 2, סופרת, פאנליסטית בטלוויזיה בעניינים משפטיים. גלי, מה בעצם אנחנו עושים פה? מה את עושה פה? איך התחברנו? איך התחברנו? מה הקשר בין יין, אוכל, משפטים? מה ההזיה הזאת? לשם מה התכנסנו? טוב, אני עורכת דין כבר 26 שנים. ובעיקר כמעט 18, 19, 20 שנה האחרונות, תחום דיני המשפחה. תחום דיני המשפחה הוא תחום שהופך לך את הבטן. הרי בסופו של דבר זה פוגע לנו במקומות שהכי יקרים לנו, הכי מפחידים אותנו. זה המשפחה שלנו, זה הביטחון הכלכלי שלנו, זה הבית שלנו, זה הילדים שלנו, זה מה שבנינו, מה שחלמנו. הרי לא טוב להיות האדם לבדו, כולם רוצים בסוף איזושהי סוג של זוגיות. ומשפחה היא תחום מרתק, זה תחום כל כך מעניין. מלא אומרים לי, תגידי לי, מה את עושה בגועל הנפש הזה? ואני באמת מוצאת שמה את הערך, את המקום הזה של להביא אדם מהפינה הנמוכה הזאת, מהפחד הזה, מהמקום שהכל חרב עליו, לא רק לפתרון משפטי, אתה יודע ככה שהוא יצירתי והוא נכון והוא מותאם, אלא גם לגרום לא לגדול, ואם הוא גדל בסוף כולם מרוויחים מזה. וזה מרתק, וזה מורכב. בדיוק, כמו עולם היין מבחינתי. אתה יודע, הרגשתי שאני חייבת משהו לנשמה, ולפני 2 עשיתי את הקורס של ה-WSET, וכשאתה עוסק ביין, כמו במשפטים, אתה אפילו לא יודע מה שאתה לא יודע, עד שאתה יודע כמה אתה לא יודע. זה בערך מורכבות המשפט. אין סוף. מה זה אין סוף? ואז פתאום נחשפתי, היום נדבר על זה קצת יותר לעומק, שנעשה לנו את הטעימה, אבל נחשפתי בכלל למורכבות ולדמיון, וגם לפן הסובייקטיבי של יין, כי מה שאני ארגיש בטעם זה לא בהכרח מה שאתה תרגיש, ומה שיעלה לי באף זה לא תמיד מה שאתה... אבל אפשר לדבר על זה, ואפשר לנהל סביב זה שיח, ומשהו שהוא מעניין יותר, מעבר לזה שזה אחר כך מרחיב לך את העולם ועוד מלא מעגלים. טוב, אני לא מפסיקה לדבר. זה מתחבר לקולינריה, זה מתחבר לטיולים. מתחבר לקולינריה, כי אוכל הוא אותו הדבר, הוא מורכב, והוא לפעמים סובייקטיבי, מה שאתה תאהב, זה לא מה שאני אוהב. ולא יודעת, ובסוף אוכל ויין, סליחה שאני אומרת, אבל גם משפטים, מעיפים לי את המוח. מהמם. אז אנחנו כאן, שיא הקיץ, תחילת עונת הבציר, חברים שלנו כבר בקרמים, עובדים. התחילו לבצור עינות לבנים. לתפוס היום יינן לשיחה או לעצה, זה משהו שקשה מאוד לעשות, למרות שהשגנו חבר קרוב שתכף נעלה אותו כאן לשידור. מי יגיד לך לא? יינן בעל שם. תום ימי בין המצרים, זה בעצם הדבר, אתה יודעת, כמסעדן ובן אדם שעוסק בפן כל הזמן, זה בעצם מה שתוקע את הקיץ, ימי בין המצרים. מאתגר. 3 השבועות, ואז השיא שלהם 9 הימים. זה הפקק של הקיץ, כאילו, ואנחנו בדיוק בסיומה, ובדיוק עכשיו מתחיל הקיץ, והמסעדות ישתפו באנשים, והיקבים, והטיולים, ויאללה, זה, איך אומרים, הזמן ליהנות מהקיץ. אז אנחנו נשב כאן וניגע בכל הנושאים האלה, יין, מסעדנות, משפחה, יקבים, ובואי נתחיל ולפתוח בקבוק שהבאנו לכאן היום. אני יכולה לשאול אותך שאלה שנייה? בבקשה. דיברת על תחילת ימי הבציר. ואנחנו יודעים הרי שהבציר הוא תלוי, בגדול הוא תלוי כל מיני דברים, אבל הוא גם תלוי מזג האוויר. ואנחנו נמצאים באקלים מאוד מאוד חם. אז אצלנו זה מתחיל. מוקדם יחסית. בדיוק. ונכון שהבציר יכול להימשך ולהגיע באזורי אקלים מסוימים, אפילו עד נובמבר?
באדומים המאוחרים, כן, או ביינות לייט הרווסט, שמשאירים אותם עוד על העץ, שיהפכו לצימוקים, וכל המתוקים האלה בסוף. אז כן, יש לנו טווח רחב של בציר, באמת, במדינת ישראל. יש לנו טווח רחב של אזורי אקלים. אתה יודע, אנחנו מדינה קטנטנה שיש בה ממדבר ועד רכסים ושלגים. אבל הפכנו ממש למעצמת יין. או פעם, במונחים, בכמויות הישראלים, אבל... תראי. אני ואת זכינו לגדול בדור הזה שהמהפכה הזאת קרתה בעצם. אם ניקח את עצמנו שנים אחורה... לפני אתה מתכוון ליין הפטישים בקידוש ביום שישי, לא, שאי אפשר היה לשתות אותו בערך בשנות ה-80? אז שמה נולדנו. נכון. זה מה שהיה לשתות. נכון. היה יקב וחצי במדינת ישראל, אני זוכר, לא היה עצה. מה היה הראשון? היה... כרמל מזרח. את המהפכה התחילה בעצם רמת הגולן כנראה, הקמת יקבי רמת הגולן, אי שם בסוף... שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, ואנחנו פשוט גדלנו לזה. את יודעת, מי פחות ומי יותר. אני ילד לאבא שוויצרי שהשקע אותנו. אני אעשה גילוי נאות, לא היה אז חוק למניעת אלכוהול. אז אתה כבר ספגת את זה מגיל מאוד צעיר. ספגנו את זה, איך מישהו אמר אתמול? אני זוכר את הטעימה הראשונה מהברית. אז את הברית אני לא זוכר, אבל אני זוכר את עצמי בתור ילד, ושותים יין, ושותים בירות מסביב לשולחן, אם זה בארץ, אם זה בביקורי המשפחה באירופה, בשוויץ. לא היה מים בשולחן. מהסבתא בת ה-80 ועד הילד בן ה-8, כולם ישבו עם בירה, אפילו בירה חמה מהמדף, אבל היה בירה, לא היה בקבוקי מים. להשיג מים זה היה כאילו, בואו נלך לחפש מים. אז באמת זכות גדולה, זכינו לגדול בדור הזה שישראל הפכה בו, איפה שאנחנו נמצאים היום, למעצמת יין, וכמות היקבים וכמות היקבי הבוטיק. את יודעת, שואלים כמה יקבי בוטיק יש בישראל, התשובה היא תלוי באיזה שעה אתה שואל. בדיוק. אבל רגע, בוא נעלה את השאלה הזאת. מאות? מה, 800? 900? אני לא יודע לענות על זה במדויק, אבל יש מאות. אם אני לא טועה, בפעם האחרונה ששמעתי את הנתון הזה, זה היה בכיוון של המספרים האלה, וגם כמובן מה אתה סופר, עם מה שאתה פתחנו עכשיו במטבח, הצצנו את זה חבית, או שהרבה מעבר. אבל זה מטורף, וזה הפך להיות ממש, זה ממש תרבות, כבר יום שישי שבת כזאת, לגמרי. לטייל ביקבים, ולהגיע אליהם, להתארח, תכף נדבר פה על טעימות, שזה בכלל עולם ומלואו. בעצם, אתה יודע מה, בוא נמשיך. בואו נפתח את הבקבוק שלנו. מה אנחנו שותים היום? יש לנו כאן בקבוק, גילוי נאות של חבר קרוב, היינן ג'וני שטרן. ג'וני חרוב. סוביניון בלאן, 2023. זכיתי לטעום אותו בעצם מיכל נרוסטה. אם יש משהו שאני אוהב זה ללכת לחבר שעושה עינות לבנים, ולשתות את הסוביניון בלאן, ככה קר בברז מהמיכל נרוסטה. אז רגע נפתח את הבקבוק, כדת וכדין. אז אני יכולה להגיד משהו על טעימת עינות? בוודאי. המון, כשאתה מדבר עם אנשים שהיין פחות קרוב לליבם, כן, דייקת את זה, מדברים על איזושהי נפיחות כזאת, שאתה מלא בעצמך, כי אתה מתחיל לתאר כל מיני דברים. פלצנות יין. לא היה לי נעים להגיד את המילה פלצנות. תגידי, פלצנות יין. בדיוק. אנחנו ניגע פה בהרבה מושגים, מפרק לפרק, היום ניגע במושגים יותר טובים, אבל סתם, איך אומר על הדרך? פלצנות יין. אנשים מסתכלים על אנשים שאוהבים יין, מסתכלים עליהם מהצד, אלה שפחות בעניין, ואומרים, מה זה? זה פלצנות יין. וזה תמיד מעצבן אותי. אני אגיד לך למה. כשאתה... וואו, איזה רעש יפה עשית. כשאתה מגיע לסופר פארם ובוחר ניחוח של קרם גוף, אני יודעת שאתה כל היום בוחר ניחוח של קרם גוף, כן, בדיוק, או ניחוח לבית, או איזשהו ספרי של משהו, יש לך ארומת טוקיו בסתיו, יש דברים כאלה, שכחות כאלה, למה זה לא פלצנות, ולמה לעכשיו להתחיל להתענג, ותכף נדבר על הסדר של טעימה ואיך תואמים, ואנחנו נעביר את זה גם ויזואלית, אבל ננסה להעביר את זה בכל החושים, כמעט. למה זה פלצנות? נכון, זה נורא מעצבן. כך הרבה נושאים שמותר להתפלצן עליהם, וביין זה כאילו... וזה תענוג כדי מפתח שיחה, ואנחנו תכף נדבר על מה אתה חושב ומה אתה מרגיש, ואם אהבת ולא אהבת, ואנחנו כבר סביב חוגים כאלה, ויש לנו חוגי חברים כבר סביב היין, ואם אי אפשר היה להתפלצן ולדבר מלא ולחשוב אחרת, על מה היינו ממשיכים לדבר? על פוליטיקה? טוב, יאללה, בוא נטעם. יאללה. אז נסתכל. אתה רוצה להתחיל להגיד איך אנחנו בודקים? אני אשאיר לך את הבמה בתור בוגרת הלימודים המקצועיים. אנחנו נעשה את זה. בואי נעשה את זה ביחד. יאללה, אז דבר ראשון שמסתכלים זה ויזואליות, נכון? זה העין. בדרך כלל נהוג להצמיד בדיוק ליד משהו מפית לבנה או נייר לבן, כדי לראות את הגוון. ויש פלטה מטורפת של צבעים, אפרופו להמשיך ולהתפלצן על הדברים
האלה, סליחה. אבל אם אנחנו מסתכלים על היין שאנחנו עכשיו שותים, הוא בהיר מאוד, נכון? זה מין מאוד מאוד חיוור. אופייני לסוביניון בלאן. תקין, אין בו איזושהי עכירות או משהו מקולקל. אין פגמים ויזואליים. אין פגמים. מה עוד אתה רואה, אורי? כן, מאוד אופייני. כן, ליל, אין רגליים או משהו בכוס, את יודעת, רואים את ה... אין עיניים, אין טיפות, כל אחד קורא לזה משהו אחר. עיניים, רגליים, טיפות. זה כבדות יותר ביין. אין כבדות, מארסלים את היין, לאוורר אותו, להחדיר לו אוויר. אני אוהב לעשות את זה על שולחן, יש כאלה שאוהבים לעשות את זה באוויר. אני פחות רוצה להפריע לנו פה לתקשורת כרגע, אז אני... טוב. מריחים. עכשיו השלב הבא בדיוק, זה האף. בכבוד. טוב. כן, בבקשה. יש פה קצת, יש פה את הסיטרון, את הלימוניות הזאת, אפילו ליים. תפוח ירוק. אשכולית אולי אדומה או משהו כזה? מעבר לריחות האלה, החמצמצים והכלילים. אתה מריח משהו שהוא יותר הרבס כזה, יותר עשבים? כן. נכון, מה אתה מריח? עסבוני, אבל גם מאוד רענן. מאוד. מאוד רענן. טעמתי. אני לא יכולה להתאפק, בסדר. אנחנו לועשים את השלוק שלקחנו בעצם, מנסים, בגלל שיש לנו בפה אזורי טעם שונים, מנסים לשחק איתו ככה בתוך הפה, וגם להכניס עליו קצת אוויר. זה הרעשים המוזרים בדרך כלל שהפלצני יין עושים כשהם תואמים. טוב. אתה תתאר את הראשונה, כי אתה יודע שהשנייה אצלי כבר הייתה קצת שונה. בבקשה, אני אתן לך את הבמה. באמת? שאני אתחיל? האף שלו, הפה שלו קצת שונה לי מהאף, נכון? האף הבטיח יותר גבוה. נכון. כן. האף היה הרבה יותר ככה עם עניין, והפה חמוד לי, קליל לי, easy to drink כזה. יין כיפי. כיפי. סיומת. סבירה כזאת. טיפה מרירה, כאילו חסר איזה הגלגלות חמוצה כזאת בסוף. בדיוק, אולי האיזון שם עם החמיצות, עוד משהו. אבל יין ממש קל לשתייה. כן. וכשהוא קר, יכול ללכת טוב עם? עם מה לא, דגים, סלטים, סביצ'ה טובה ככה, דגנה. למשל גבינות כבדות פחות הייתי משלחת, לא? נכון? מנות כלילות לגמרי. בדיוק, אחרת זה מאוד יעפיל על הטעם שלו. לא אמרתי גבינות בכלל. אתה לא אמרת בכלל, נכון? אני פה דגנה, סביצ'ה טובה ככה. כן, נכון. סלט. כן, צלחת פירות כזאת היא חמודה, עם איזה משהו קליל, או עם דג באמת וכדומה. רגע, ואפשר לדבר על הדברים הגסים גם? כמה עולה הבקבוק? הבקבוק עולה מחיר מדף באזור ה-80-90 שקלים, 89 שקלים. צריך שנדבר על מחירי היין בארץ? שנדבר על מחירי היין בארץ. תראה. נורא כואב, זה לא אשמתם, כן, אבל נורא כואב שיין ישראלי מיקב בוטיק מגיע למדף במחיר כזה, ואתה יכול ללכת לאיזה חנות יין ולמצוא 2 או 3 יינות מיבוא, בלי כבוד, בלי פזם, בלי זה, אבל אחלה, טעימים וכיפים ומפנקים, ובסדר, אפילו יקב מוכר, ולא נגיד בעל שם, אבל יקב ששמענו עליו פעמיים. אבל זאת המציאות. אני כל היום שומע את זה, את יודעת, אני מלווה מסעדנים, אני כל היום שומע אותם מתלוננים שהקהל בוכה על המחירים במסעדות, חבר'ה, יוקר המחיה מטורף. מחירי הירקות פה מאמירים שחקים, מחירי הפירות, מחירי הדגה, אותו דבר בעיננים. כוח העבודה, השכר, הסחירויות, כל התחזוקה מסביב. לגמרי. אז בואו, חבר'ה, גם שקונים יין בוטיק במחיר הזה, היקב לא עושה כסף. היקב לא עושה כסף, זה אבסורד, הם לא מרוויחים. יקב בוטיק זה דבר שעושים לנשמה. אומרים, כדאי, לא כדאי, יקב בוטיק למשוגעים בלבד, אפשר לקרוא לזה תחביב, אפשר לקרוא לזה לנשמה. אם הם במקפצה של קצת יותר גדילה, אז הם כבר מתחילים קצת לעשות כסף, אבל... ואז יש להם גם מגוון יינות, שהוא יותר ככה על פלטה רחבה, נרחבת יותר של טווחי מחיר.
אתה יודע לך. דרך אגב, יין גלילי, יקב שנמצא בגליל המערבי, הכרמים בגליל המערבי. איך אומרים? קרוב לבית. פטריוטיות קצת. כן, לגמרי. זה חלק מההשקעה גם בתוצרת שלנו, לעודד אותה ולתרום לתעשייה המקומית שלנו. אבל אני תמיד מסתכלת על מחיר של יין, כי זה באמת, בסוף צריך להיות סוג של value for money. תראי מה שאני עושה, יש יין ליום-יום, ויש יין לסוף שבוע. בדיוק. נכון. הולכים לסופר, לחנות יין, לסופר של העדה הזאת, לסופר של העדה הזאת. את המבצעים המפתיעים תמיד מוצאים לא בסופרים הגדולים, אלא בסופרים הנישתיים יותר. נכון. אתה נכנס לשם, אתה רואה איזה קיר עינות מטורף פתאום, 3, ב-2, ב-4, לא צריך להגזים גם בזול, כי איך אומרים, בסוף כאב ראש לא שווה את הכסף. כן, אבל עדיין, כשאני נכנסת, אני לא נכנסת לסופרים לקנות יין, תקרא לי נפוחה, אבל אני לא כיף לי. חלק מהחוויה בעיניי, היא ללכת, להיכנס לחנות יין. חוויית הקנייה. בדיוק. ולקשקש על זה, ולדבר עם מי שמחירות שם, שבדרך כלל אנשים שיודעים יין. כשאני אומר סופרים, אני מתכוון לסופרים שיש בהם כבר היום מחלקות יין, ואנשי מחירות של יין. נכון, רק ששם לא תמיד יש אנשי מקצוע שאתה יכול לדבר איתם ולדבר על יין. אז מה שרציתי להגיד, שקונה יין בלבל הזה, וקונה יין בלבל הזה, וזה יומיומי, או 2, או דו-יומי. ואתה יודע, יש עינות לסוף שבוע, וכשבאים חברים, שעושים ארוחה טובה. ומה שאני רציתי להגיד, כשאני נכנסת, ואני מחפשת גם אני קוראת לזה עינות אמצע השבוע, כי אנחנו שותים על בסיס יומי. נשמע אולי, אבל אנחנו באמת, החלק שלנו בערב הוא להניח את היום בצד. לגמרי. להרים רגליים למעלה, למזוג משהו טעים, ופשוט להתענג עליו בקצב שלך. יש אנשים שמתענגים על סיגר, יש אנשים שמתענגים על יין, על וויסקי וכדומה. יש אנשים שלוקחים תרופות, כדורים. כן, יש אנשים שגם וגם וגם. אבל לא נגיע לזה עכשיו, לא בדרך. אז אני תמיד כשאני נכנסת, וגם כשאני מחפשת את המוצר צריכה הבסיסי, היומיומי, אני כן מאתגרת אותם במחירים. כן, כן. כי כן חשוב עדיין למצוא ולראות שאפשר לשתות במחירים שהם יותר סבירים. וכשאני אומרת מחירים סבירים, אני לא יודעת מה זה צריכה, מבחינתי זה בקבוק שהוא 60 משהו שקלים. אין כבר את ה-20-30, אתה גם לא רוצה אותם, זה מה שדיברת על כאב ראש. אבל זה סופר סופר חשוב, נכון? נכון. אבל עדיין לא דיברנו על, אמרת גליל מערבי, איפה זה גדל באזורים שלנו? כן, כן, לגמרי. היקב בתובל, הענבים מקישור, קדמת צבי. הענבים פה מעורבים מכרם בקישור ומכרם בקדמת צבי. והוא זני או שהוא נטו כול? זני, סוביניון בלאן. סוביניון בלאן. כן, לגמרי. בדיוק, אז הוא אומר שלפחות 85%? פה זה 100%. וואו. בתור חבר גם הייתי שותף בביקבוק קצת. אני אוהב ללכת לתת יד לחברים עיננים. איך אמרת, לא פלא שצריכת להשיג יינן. אז הרבה עיננים שהם שכנים קרובים, או יקבים, או קורמים, אני מאוד אוהב להתנדב, להגיד, הוא אומר, השבוע אני בבציר, אני אומר לו, בוקר אחד אני בא. תרשום אותי ב-5 בבוקר, אני אצלך. ואז אם אתה לא קורא לחברה טובה שלך, אתה לא יכול לעבור בחזרה, כי אתה יודע שזה לא יעבור. את זוכרת מה קרה פעם האחרונה? אני זוכרת, אתה רוצה לשתף מה קרה פעם האחרונה? שעמדנו, זה היה בציר שלנו, ביין שאנחנו מכינים. קבענו תכף נדבר על היין שאנחנו מכינים, אבל קבענו ב-4 בבוקר. אני שותה בינתיים. אין בעיה. אז תכף נדבר על יין שאנחנו מכינים. לצורך העניין, בבציר האחרון קבענו 4 בבוקר. 4 בבוקר. חושך, אני עושה סטורים. רגע, אני מעלה סטורי. שעיניי לחלשים בלבד. כובע מטומטם על הראש. ממש ביגוד כזה שמתאים לשדה, כן, כן, תרמיל, נעלי ספורט, זה. מזמרות ונוהגת בחושך לנקודת הפגישה שלי עם אורי, כדי שמשם נחבור. יורדים מהגליל, קובעים להיפגש בקריון, לאחד רכבים, ולנסוע לכרם בשפיה. נכון. במורדות זיכרון יעקב. נכון, ואני מתקשרת ב4 ומשהו לפנות בוקר, כשאני כבר ברכב. לא, זה הולך ככה, אני עוצר לתדלק, מתדלק בקריון, ואז ברדיו, להלן הודעת דובר צה"ל. אנחנו היום צוחקים, זה לא היה מצחיק. מחייך, גלי, המלחמה העלתה לא שלב, 2 שלבים. גלי, לבנון התחילה. זה היה בדיוק שהתחלנו את לבנון, שצה"ל התחיל שם את הפעילות החזקה,
וכמובן, שכמו שני שפנפנים, מה זה שפנפנים? לא, אני אומרת לך, אורי, בטח אף אחד לא יגיע. ברור, אף אחד לא יגיע. מה זה מטורף מה שקורה? ואני אומרת לך, גם בעלי אמר לי עכשיו שעדיף שנחזור. עשינו יוטרן, ברחנו כל אחד לביתו, אבל אנשים שהיו שם כן בצרו. מה הסתבר? שאנחנו כנראה היינו השפנפנים היחידים. השפנפנים היחידים. או היחידים ששמעו רדיו בדרך. לפחות אנחנו אחר כך נתנו יד להמשך בדיוק, של הענבים שהגיעו להמשך התהליך שנדבר עליו. אז זה היין שלנו, ככה הוא התחיל, אנחנו צריכים לתת לו איזשהו שם שמאפיין את לפנות בוקר המטורף הזה. לגמרי. בדיוק. אז בואי נדבר על היין שלנו. במסגרת פעילותי, אני מלווה את יקב עכו, שנמצא תחת מתי, שזה יקב חברתי, זה היקב החברתי הכשר הראשון בישראל, שלשם נרשמים לשנת בציר. אתה נרשם לקורס והוא עיוני ומעשי, אתה איך אומרים, מלקטוף את הענבים ועד לקלוט אותם ביקב, חביות, בקבוקים, הכל. בסוף שנת ההשתתפות... טופינג, אנחנו עכשיו בשלב... הכל, טופינג. בסוף שנת ההשתתפות, אתה יוצא עם בקבוקים משלך. נכון. אם כן, את 100 בקבוק, 200 בקבוק, אני וגלי חתומים על חבית ביחד, יהיה לנו 300 בקבוקים. יהיה לנו 300 בקבוקים לשתות. וזה מביא אותי לפינה הבאה. אבל שאמרת חברתי. כן. רוצה לתת לזה קצת יותר... מה זה חברתי? מה זה חברתי? שכולם משתתפים. כל הנרשמים של אותה שנה, ויש כאלה שעושים את זה שנה חמישית ושישית. כל הנרשמים משתתפים בהכל. זה אני מכירה אחד כזה עוד שקיים בארץ, נכון? יש את סורק. אמרתי, הכשר הראשון. הראשון הכשר. כי סורק הוא לא כשר? סורק הוא לא כשר. ובעקב עכו עושים כשר ולא כשר. כל אחד לפי ראות עיניו. נכון. אני שאלתי השבוע לתומי, ישבתי באיזה פאנל שתכף נדבר עליו, שאלתי מה ההתעקשות הלא כשר, כי כבר עושים כשר, וכבר יש משגיח ויש זה. והם ענו לי אותה תשובה שהרבה עננים ענו לי במהלך השנים. אמרו לי, אתה שף, תחשוב שעכשיו בא למטבח המשגיח כשרות, ואומר לך, מעכשיו אתה רק יכול להסתכל ולחלק הוראות, אבל לא להושיט יד ולגעת. ובאמת חשוב לאנשים, במיוחד אנשים שנרשמו לתהליך הזה, ידיים, לכתוב, למעוך, להרבב. נכון, אנחנו ממש, זה מופרד לחלוטין התהליך, אנחנו רואים, אבל אנחנו כאנשים, מאחר אנחנו לא שומרי שבת וכדומה, אז אורי ואני לא יכולים לגעת ולעבוד. עד קליטת הענבים ביקב השתתפנו, משם עמדנו והסתכלנו. עמדנו והסתכלנו מרחוק, ומי ששמר שבת ומי אז אמרו לי הרבה אנשים בפאנל הזה שהיינו, לי חשוב לגעת בכל התהליך, לעשות את היין. יש לנו את התמונות שאנחנו מרגישים ועושים את זה, זה חשוב. זה באמת חשוב. לי יש דעה על האירוע הזה, אני אשמור אותה לפודקאסט הבא שלנו. בסדר גם. למה להתעצבן עכשיו? למה להתעצבן? בסדר. משהו מעניין שקרה השבוע, אז איך אומרים, מתחבר לי כבר, פינה מתחברת לפינה. במסגרת פעילותי, אני מלווה גם את אולמות האבירים בעכו. נכון. חברה לפיתוח עכו עתיקה. איזה מקום יפה. ושידוך שלי, איך אומרים, בטח יש עוד כמה טוענים לחיבור. לשידוך. זה כמו שעברתי, פתחתי את המסעדה בעכו, אז 10 אנשים שונים אמרו, אני הבאתי אותו, אני הכרתי ביניהם. להצלחה אבות רבים. אבות רבים. אז בחלק מהפעילות, אנחנו מעתיקים את היקב ממשכנו הגראז'י. מאוד גראז'י. גראז' זה מילה מפוארת. מעבירים אותו מהגראז' שהוא נמצא בו, לחלל היסטורי בתוך אולמות האבירים. יקב עכו יישב בתוך אולמות האבירים, בהשקעה, עם כספים, משרד התיירות שם. ויש שם יקב, איך אומרים? לעילה ולעילה, כמו שאין בכל האזור פה. זה אחד המקומות. בתוך מבנה עתיק, תקרות, קשתות, משהו. אתה תמיד מרגיש שאתה... לגמרי. בעידן אחר, במקום אחר. הזמן עצר מלכת, כאילו אתה באיזה אתר צילום של סרט. לשלם את זה עם יין, זה אז היינו שם השבוע בסיור. מתי זה כבר יחנך? מתי מתחילים כבר? מתי זה יחנך? נורא רצינו שאת הבציר הזה כבר להכין שם, זה לא ריאלי. לחוץ מדי. גלגלי בנסיבות חיינו המטורפות. בנסיבות חיינו. שהכל קרה תחת אש, אז גם זה קרה תחת אש. אבל אני מאמין שבמהלך השנה זה יקרה. ככה לקראת אביב הבא כבר יהיה החלל. יכול להיות שיהיה גם מעבר זמני מהגרז'ון הזה לאיזה חלל שעוד לא יוכשר לגמרי בתוך אולמות האבירים, כאילו להעביר את הדברים הרעי בשביל לא לגרור אחר כך חביות ודברים כאלה, אבל במהלך שנה הבאה כבר החלל יהיה מוכן, כאילו כמה חודשים של תכנון ועבודות. לי אין ספק שאנחנו גם שם נעשה את היין שלנו. ואין לי ספק שזה יהיה הצלחה, נכון. זה ווין ווין, זה כאילו מדהים. איך שמסתכלים על זה.
עכשיו תורך לספר לנו איזה משהו מעניין שקורה. תראה לאן אתה לוקח אותנו, לאולמות האבירים. שנייה, כוסות ריקות, זה לא... אתה אחראי על להאמין. אני אחראי. אתה לוקח אותנו לכל מיני מקומות אקזוטיים, אני אקח אתכם פשוט לחופשת הקיץ, נכון? אנחנו בחופשת הקיץ, ואני לא יודעת אם זה החום, או מה קורה, אבל אורי, אנשים איבדו את זה. מה שכיף אצלכם, עורכי הדין לענייני משפחה. כן, דבר. שכל פעם שיש קצת אקשן, זה עושה לכם פרנסה. חמסה. אנחנו רוצים שיהיה טוב לכולם. בחגים רבים בבית, הולכים לעורך דין. בחופש רבים בבית, הולכים לעורך דין. במלחמה רבים בבית, הולכים לעורך דין. חמסה, קחי את זה מפה. אז יפה אמרת, בחופש רבים בבית. ועיקר המריבות, אתה יודע, היא להורים פרודים כבר, להורים גרושים, זה כשאתה רוצה לצאת לחול עם הילדים שלך ואתה גרוש, אתה חייב לקבל אישור בכתב מההורה השני. ומי שבא לו עכשיו להתחשבן ולעצבן, בינינו, יש מקרים, אני בדיוק מונח על שולחני, אתה יודע, אי אפשר לשתף בכל הזה, אבל בדיוק מונח על שולחני, בדיוק מונח על שולחני, מקרה שהוא לא סתם, אוקיי? הייתה שם איזה רצון להתחייבות לא הגיונית בעליל. אבל באופן כללי, אין סיבה בעולם שאמא או אבא רוצים לצאת לתקופה קצרה וסבירה עם הילדים לחופשה, מעדכנים לאן הולכים, איפה נוסעים, אמצעי תקשורת בסיסיים היום לכל הילדים, יש את הטלפונים שלהם, וואטסאפים, פייסטיים, you name it, זה בכלל לא משנה, אין סיבה שלא. אבל זה קר פורה להתנגשויות ולהתחככויות, ואני מוצאת את עצמי באמצע פגרת בתי המשפט, בה אני אמורה לעשות פודקאסט גם על יין, רצה לפעמים וגם מגיעה עד כדי דיונים, שתבין שזה דבר נדיר. בדרך כלל אין דיונים בצווים האלה. בית המשפט נותן החלטה על סמך הטיעונים של כל צד. זה מבאס, חבר'ה, באמת, כאילו, תפעלו בשיקול דעת, נכון, אם הצד השני שלכם הוא ממש פסיכופת, אבא לא אחראי בעליל, לא כי לא נראה לך שהוא היה נחמד עליך מספיק. אמא שלא מספרת ולא מדווחת, חשש אפילו לחטיפה, לאי החזרה, למשחק לא הוגן על חשבון הילדים, אל תאפשרו. אבל אם אתם יודעים, בתוך תוככם, שזה בסך הכל אישור פורמלי, לנו אין בעיה שתמשיכו לתת לנו פרנסה. תחשבו אתם מי הטיפיש. יש משפט. תסיימו יפה. תעשו את זה יפה. כאחד שעשה את זה יפה. אין ערך לזה, אבל זה אפשר למנות פודקאסט שלם בפרק שלם, או אפילו לפתוח איזה סדנה. נכון, אנחנו נפתח פה. איך להתגרש יפה. איך להתגרש יפה, אבל אני רוצה רגע להגיד משהו. המומחיות שלי בשנים האחרונות, התת-מומחיות שלי בשנים האחרונות היא דווקא פרידה מערכות יחסים מאוד קיצוניות ורעילות. ויש אנשים, נרקסיסטים, יש אנשים שהם מאוד פסיב אגרסיב, יש אנשים די מסוכנים, אורי. נכון שהם לא הכלל, אבל שם צריך באמת לדעת איך להתמודד, כי זה סכנה גם לצד שנמצא מולם וגם לילדים. יש אנשים שאין להם קווים אדומים. כן. אין גבולות. אז נכון, המטרה היא באמת, ברוב התיקים מסתיימים בהליך המקדמי. אנחנו מסיימים אותם יפה. במה שנקרא גישור, משותף, נפרד. יונאמין, זה לא משנה. יישוב סכסוך, בהליך המקדמי. הסכם חכם, שומרים עליהם, עוטפים אותם, ושיצאו לדרך לשלום. אבל אני לאחרונה חובה את הטרפת ואת הקצה של הקצה, ואנחנו נדבר על זה בפרקים הבאים. בואי נעלה לקו את אורח השבוע שלנו. מי האורח שלנו? אז אורח השבוע שלנו הוא אסף פז, יינן ובעלים משותף של יקב ויטקין, חלוץ בזנים ספציפיים, בוגר, וואי, מה הוא בוגר? בוגר יקווה קרמל, יקווה בנימינה, יקווה סגל. קודם כל נתחיל עם זה שאני רק לאחרונה נהייתי בוגר. היי אסף, מה שלומך? איזה כיף לשמוע אותך. לצידי חברתי גלי, בוגרת עורכת דין, בוגרת WSET, ואנחנו מקליטים את הפרק הראשון בפודקאסט שלנו, ולכבוד הוא לנו שהסכמת לעלות לשידור. לכבוד הוא לי שאני עושה איתכם ביחד את התפתח. תודה רבה. אז מה, איפה אנחנו תופסים? אני אוהב להתחיל דברים חדשים, אתה הספקת להכיר. מהמם. איפה אנחנו תופסים אותך, אסף? על איזה ציר של השנה? כרגע זה 9 באב, אז אנחנו קצת מה שנקרא יקב סגור.
וגם אני לא רואה נכון עכשיו לנסוע לקורמים למרות שכל דקה חשובה, אז לקחתי את הזמן להיות איתי המשפחה, לעשות כל מיני דברים שלא הספקתי. מהמם. זה ספציפית היום, אבל תקופה מרגשת, תקופה מאוד מאוד אינטנסיבית. תחילת הבציר? כן, תחילת הבציר, אבל אם עובדים טוב לאורך כל השנה, וביאנקי ויטקין אנחנו כבר בבציר ה-25, אישית זה כבר הבציר ה-30 אם אני לא טועה, ה-29 או ה-30, אני כבר לא סופר. הזדקנו, אסף, לא הייתי מאמין ש-25 שנה לויטקין. כן, זהו, אמרת בוגר, אמרתי סוף סוף התבגרתי. אז אנחנו, אתה יודע, כבר מכירים את השפיל ויודעים לא להילחץ ממה שלא צריך להילחץ ולפעול איפה שכן צריך. אני יכול להגיד שהשנה היא, כל שנה יש לה את הדרמות שלה, אבל השנה יש דרמה מאוד גדולה בגלל הירידה הדרסטית בכמות הגשמים בחורף. כן, שנת בצורת בגדול. כן, מה שמעניין מאוד מאוד, וזה עוד תמיכה בגישה ובתורה שהרבצנו בתחילת הדרך, שאמרנו לעבוד יותר עם גפנים מקומיות שעמידות בחום וביובש, וגם גפנים בוגרות שיש להם מערכת שורשים מאוד עמוקה. אז אני יכול להגיד לכם שכל הכרמים שיש בהם מערכות השקיה, אפילו אם התחילו להשקות מוקדם הגדילו את ההשקיה, אנחנו עדיין רואים השפעה על כמות הנוף, כמות העלים, והגפנים נראות קצת יותר מסכנות ופחות מפותחות משנים רגילות. ודווקא בגפנים ללא השקיה, כאילו עסקים כרגיל. שורשים מגיעים לעומקים שהם לא בכלל מתייחסים להשקיה, הם מתייחסים לאזורים מלחים בקרקע שלא אמורים להתייבש בקיץ. הטבע חזק מהכל בסוף, בדיוק. רגע, אסף, שאתה אומר גפנים בוגרות, אתה מדבר פחות או יותר על כמה שנים אותה גפן כבר נותנת? אני תמיד אומר שגפנים בוגרות זה בערך כמו רזרב, כל אחד מחליט לעצמו מה זה. אני כן חושב שצריך להיות איזשהו מינימום מסוים של מתחת ל-30, 30 ומשהו שנה אנחנו לא ממש יכולים לראות איזשהו הבדל. זה מאוד תלוי גם איך גידלו את הגפנים, זה כמו בני אדם. נכון. יש גפנים בנות 50 שנראות צעירות לחלוטין. ששמורות במצב טוב. בדיוק, וראיתי גם גפנים בנות 18 שנראות בנות 80. וואלה. שוב, תלוי מה עובר עליך. הגפנים בוגרות זה מאוד מאוד תלוי גם בוותק הענף באותה מדינה. אני יכול להגיד לכם שבצרפת זה 50-80 שנה בכיף, ובקליפורניה היה גם 90, ובצפון הייתי בכרם מטורף של זימחנדל שהיה 115 שנה. בניו זילנד הייתי באולד ויין ושאלתי בין כמה גפנים ואמרו לי בנות 23. בארץ זה איפשהו באמצע. אנחנו קוראים לגפנים אצלנו גפנים בוגרות כשהן מתקרבות נושקות ל-40 וצפונה. וואלה. שמי נטע אותם בעצם? נטעו אותם קורמים שבמקור הם היו מיועדים ליקבים גדולים, הם באמת הניבו הרבה מאוד שנים ענבים ליקבים גדולים, ואז הם נכנסו למעגל מסכנות. הקסם השלילי, בוא נגיד שהיבולים יורדים, יעדו אותם מראש למיץ ענבים או יין לקידוש, שילמו גרוש וחצי לקילו, וכשהיבולים יורדים האיכות עולה, אבל לאף אחד לא אכפת מהאיכות. והקורם, אם לא משפרים לו את התשלום לקילו, הוא בשלב... לא כלכלי, לא. לא נותר לו אלא לעקור את הקרן, הוא לא יכול להפסיד כסף כל שנה, אפשר להבין אותו. דיברנו מקודם על מהפכת היין, שבעצם אנחנו, אסף כמעט באזור הגילאים שלנו, שאנחנו זכינו לחוות אותה על בשרנו, כאילו בתור ילדים עד היום. עברנו אותה... כן, כן. אני תמיד, אסף, אני תמיד משתמש בך, בדוגמה שלך, שקריניאן, פעם זה היה יין לקידוש, שהיית קונה במכולת. אין פטישים, היה כתוב עליו קריניאן, ואז החוויה מתקנת של קריניאן, זה בעצם מה שאסף עושה עם קריניאן, כאילו. כן, מחולל ניסים. עכשיו זה בקלות, כי כשאנחנו התחלנו עם זה לפני 25 שנה, רבע מאה, מה שנקרא, אז זה גם... הסתכלו עלינו, במקרה הטוב צחקו עלינו, במקרה הפחות טוב לא הבינו מה אנחנו רוצים. ואמרתי להם, זה הזן לגדל כאן, ואחד הזנים שצריכים לגדל כאן, שאקלימית וחקלאית הוא מתאים,
וגם אפשר לעשות ממנו עינות נהדרים, זה רק עניין של בחירה. לא מכל זן אפשר לעשות כל סגנון, אבל ברוב הזנים שהיום שרדו ועושים מהם יין עם משקיעים, אפשר להוציא לפחות משהו טעים, לפחות. ואתה מומחה ואלוף בזה. אני רק חייבת לשאול קצת רכילות, אתה יודע, אנחנו לא מסיימים את השיחה הזאת בלי השאלה המתבקשת. בסדר, קסנים, סקנות, בשלות, מלאות, זנים, עניינים, עשרות שנים, אבל תכלס השאלה שאותי מעניינת במיוחד, כי לי ולך לא יצא לדבר ככה בארבע עיניים. אני יודעת שאתה למעשה, אתה עובד עם אחותך, נכון? תקשיב, כאחת שעובדת עם בעלה, אני רוצה לשמוע על זוגיות כזאת בצל הקסנים. ותספר הכל בבקשה, ובלי לעדן ו... אז קודם נתחיל עם זה ש-it's complicated, אבל לצד זה, אם לומדים לשמור על הגבולות גזרה וקובעים כללים, הגדרות. לומדים לכללים האלה, אז שומר עלינו, וזה יכול להיות גם כיף גדול. כי בסופו של דבר אתה עובד עם הבן אדם שאתה הכי סומך עליו בעולם, שהוא בשר מבצרך, הוא אדם שלך, או בזוגיות אתם בניתם בערך את הבית שלכם, שזה הדבר הכי חשוב והכי אינטימי. ונורא חשוב מצד אחד לשמור על האמון הזה, ולשמור על הכבוד ההדדי. זה עוד סוג של זוגיות. ממש, ממש. ובמקרה הזה זה לא ילד או בית, זה עסק, וזה חלום. ואצלנו במקרה שלנו צריך להגיד שזה חלום שיתגשם. אתה יודע, בכל זאת את אחותי הגדולה, אז אני אתן למיטב הפסיכולוגים לעשות את עבודתם ולהגיד מה בעצם איזה דינמיקה יש. אגב, אני מאוד אוהב להקיף את עצמי בנשים חזקות, גם זוגתי, גם כפופות אליי מבנות שעובדות אצלנו במרכז המבקרים ואפילו הדוגמת בקרמים. אני חושב שזה עושה לנו את החיים היותר קלים, וכל אחד יש לו את החוזקות והחולשות שלו. אחרי כל גבר מצליח עומדת אישה חזקה. בוודאי. בדיוק, לפעמים קצת לפניו, לפעמים מצדדיו, אבל בוא נגיד שזה ביחד. ואם הוא גבר, הוא גם נותן להוביל בלי שום חשש. בדיוק. ואם הוא בטוח בעצמו, הוא גם יודע לא רק לתת לה את המקום שלה, גם לתת לה להוביל אותו כשצריך. נכון. אני יכול להגיד לכם שזה לא הגיע מיד, צריך לעבוד על זה. כמו כל זוגיות בדיוק. אבל אני יכול להגיד לכם שעד היום, כשאני יכול להיות לי ניסיון עצום, ואפילו יש לי כל מיני דברים ושאלות בתחום שלי, שאני לא סגור עליהם ואני מתלבט עם עצמי, ואז אני בא לאחותי שרונה המנכ"לית, דברים שבכלל לא בתחום שלה, ואומרת, אני צריך רגע לשמוע את דעתך, אני זורק לה את הדילמה, והיא בשנייה וחצי פותרת לי אותה, ולהפך, גם אני פותר לה הרבה מאוד עניינים. טוב, הוא לא רק מוכשר, הוא גבר כובש, אני החלטתי סופית. הוא גם חכם. הוא ממש חכם. איזה כיף. וואו, אסף, וואו, כמה. מה זה כיף. תודה, אסף. תודה, אחינו. ביי, להתראות. תודה. טוב, דיברנו מלא על יין, דיברנו מלא על משפטים. לדעתי לא דיברנו מספיק על אוכל, ואני מתחילה להיות רעבה ממש. מה לעשות שיש לך חבר שהוא גם שף הכי מדהים שיש, ויש לו עוד מלא תכונות טובות, מביא את הבקבוקים הכי טובים שיש, מייצר איתך את היין הכי טוב שיש, ובכלל אנחנו עושים המון דברים טובים וכיפים ביחד, כבר מלא שנים, מלא שנים. אז בא לי שתיתן לנו ככה את המתכון לשבוע, אבל אורי, באמת, כאילו, שיהיה כזה, מעשי. תכלס, אל תתחיל עכשיו, קליל ומעשי. בדיוק, להתנפח. תראי. אז מה כל אחד אוהב לעשות בקיץ הזה? וזה לנסוע ליוון, לנסוע לקפריסין, נכון? השנה קצת, אפילו זה נהיה מאתגר עם כל לצערנו מה שקורה שם. אז אני אמרתי, ניתן השבוע מתכון קליל לצזיקי, שכל אחד מתקתק בבית בשתי דקות. צזיקי או ציזיקי, איך אומרים? לא נריב על זה. אתה אומר, תפסיקי להתקיל אותי כבר, אני לא... תלוי אם זה ביוון.
תלוי אם זה ביוון או בקפריסין. אוקיי. שזה אפילו עוד שם, כן, בקפריסין, שם אחר בכלל, שזה ממש אותו דבר. כן, יש גרסה של האיים האלה, של האיים האלה. אני אתן את הגרסה שלי, שהיא פשוט הכי כלילה. הולכים לסופר, אפשר לעשות את זה מיוגורט כבד. נכון. ובגלל שבישראל אין הרבה יוגורטים כבדים, אני ממליץ להתחיל מלבנה טובה. הולכים לסופר, קונים לבנה, לא מהכי מסחריות שיש, לא פיראוס, שמיראוס, סליחה, יסלחו לי כולם, אלא לבנה של מחלבה גלילית, מהצפון. אחוזי השומן. אחוזי השומן. שיהיו גבוהים. כן, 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 איך אומרים, מהגרסה של... מהגרסה שאנחנו מרגישים אותה. מרקם של חומוס, בדרך כלל יש על זה איזה הדפס של פרה, הדפס פרימיטיבי כזה, זה רמה, זה תמרה, זה אבורומי, כל הלבנות האלה שפה בסופרים מוצאים אותם. לוקחים לבנה כבדה, שום. רגע, מה היחסים כמויות? לבנה של לא משנה טוב, 250, חצי קילו. ביקשת קליל. אוקיי. ביקשת קליל, אחרת תכיני יודעת, בבית, קצת, הרבה. אם אתם רוצים, אני לבקשתה, איך אומרים, עכשיו שמה בקשה קטנה, אז בתיאור הסרטון אני אדאג לתת את המתכון עם כמויות ודיוקים. מעולה. לבנה כבדה, שיני שום טריות, שמיר, מיץ לימון, קוביות מלפפון, או שלקצוץ הכל קטן קטן ולהרבב ידנית, אני מרשה לכם לעשות זה גם במג'ימיקס, חבר'ה, זה עובד. באמת? שמים את הלבנה, שמים את המלפפונים שלמים, את השיני שלום שלמים, את השמיר, ופשוט לעבוד בפולסים. אתם מכירים את פונקציית הפולסים במעבד מזון? לא לקרוא לא את זה. לתת לחיצה ארוכה שיקרא, הכל אלא לעשות ככה 4 לחיצות קטנות, ויש לכם צזיקי מהמם, מעגלים אותו בצלחת יפה, אפשר לפזר קצת שמיר או קצת קוביות פה מלפפון מלמעלה ליופי, מזיגה של שמן זית גלילי טוב, פיתה חמה ולנגב, או איזה צ'יפס קישור ולנגב, זה ניתן לכם את המתכון כבר בפרק הבא, אבל באמת חבר'ה, דקה עבודה ואתם ביוון. ואתה מאפסן את זה במקרר, זה בטח מחזיק כמה ימים ככה בלי בעיה, במיוחד אם אתה סוגר את זה עם שמן זית למעלה, מתי שבא לך, שם על טוסטה. את רוצה שזה יחזיק לך יותר מעמד, אז בואי לא נשים את המלפפון בילד אין בעיסה, כי זה בעצם הדבר שמפריש נוזלים לתוך הזה. אם נפריד את המלפפון הצידה, נעשה את כל המרכיבים, ואז רק בהגשה נפזר מלפפונים מלמעלה, חתוכים דק או מגורדים על פומפיה, אז בכלל זה יחזיק מעמד. כמה זמן ואם אני לא אוהבת מלפפונים בתוך הדבר הזה? אל תשימי. מה עם איזה שחלות עגבניה? שחלות עגבניה עם השמן זית ככה, לקחת חצי עגבניה ולסחוט אותה למעלה. יאללה, סגור. תענוג גדול. אני אכין ואני אספר לכם איך היה. ואם לא היה טוב, אתה תביא לי. יאללה. טיפ משפטי. התכנסנו כאן. שלא נוותר חלילה. כן. טוב. אתה יודע שכתבתי ספר. בוודאי. חוקי אהבה. חוקי אהבה מחולק ל4 נושאים עיקריים. אחד זה כל הפיקנטריה והסיפורים, אחר כך זה הטיפים של איך לעשות את זה, אם כבר נפרדים, איך להיפרד לפי השיטה שלי. והחלק השלישי הוא 10 חוקי אהבה, שאני מאוד מאמינה בהם. אני חושבת שאם אתה עובד נכון בזוגיות ובאהבה, נכון שזה מוציא מהכלל אנשים באמת, כמו שדיברנו עליהם, אנשים מופרעים, פסיכופטיים, קיצוניים למיניהם, כאלה שלא מוכנים ואין אני מלבדי וכדומה. אבל אם אתה עובד שמה ומשקיע בזה, כמו שאתה משקיע בעסק שלך, כמו שאתה משקיע, לא יודעת מה אתה עוד אוהב. צריכה שנייה, במאגר מוסגר, לכתוב חלק ב', איך להתמודד עם פסיכופטים. זה הספר הבא, זה הספר הבא. חלק ב'. בדיוק, איפה חוקי אהבה. המדריך לאקסטרים. המדריך לאקסטרים. אם אתה עובד בהם זה מצליח, והחלק האחרון הוא סוג של הובלה עתידית. אתה יודע, זה נקרא, יש לי מאסטר ב-NLP, וזה סוג של איך בסוף שיהיה אור גדול. אני גם מצטטת את השיר המהמם של בטון. אז חוק מספר 4, כי הוא הכי התאים לי למה שדיברנו היום, והוא הכי התאים לי ככה לאווירה יותר אופטימית, אני לא רוצה להכיר אותה. הוא נקרא מתנות קטנות. והוא אומר ככה, לא צריך מחוות גדולות ומנופחות כדי להראות אהבה. מתנות יקרות, מסיבות יום הולדת, הפקות ענק, שתכלס לא מעידות באמת על שום דבר. כי אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. אז חשוב לתת את הדעת למחוות קטנות בחיי היום-יום. לשחרר ברוחב לב מחמאות, פתקים קטנים, מילות אהבה. להכין לה את הקפה שהיא אוהבת בבוקר. להביא לה את זה לפעמים גם למיטה. מחקרים הראו ש75% מהזוגות שמרוצים מהקשר שלהם ומרגישים נאהבים ומרגישים משמעותיים, הם בדיוק אותם אנשים שעובדים ומקפידים בדבר הזה, של אותן מחוות.
אז אם תתנו, ופחות תצפו לקבל, זה בסוף יגיע, כי זה חייב להיות הדדי. זה הדדי לגמרי. ודווקא בנעימה האופטימית הזאת של יין טוב, חבר טוב, אוכל מושלם, אפשר גם את עולם המשפט ודיני המשפחה, להפוך אותו לקצת יותר שפוי. זה הטיפ שלי השבוע. עכשיו אני כבר מתה לשמוע את הטיפ שלך, בתחום שלך, בעסק שלך. אז ככה. הענף חבול במהלך שנים, זה לא סוד. והסטטיסטיקות גרועות בארץ ובעולם, ובכלל בארץ עוד יותר מאתגר. אם אין קורונה, אז יש מלחמה, אז יש שומר חומות. לא פשוט להיות פה מסעדן. והסטטיסטיקות באמת עצובות ומפחידות. אבל עדיין יש דברים חשובים שגם, אתה יודע, בכל סטטיסטיקה בסוף יש טוב שכן מצליח. בוודאי. וכן מחזיק שנים, וכן עובד נכון. אז קודם כל, תהיה מקצוען, זה ברור, את זה לא צריך להגיד. זה תמיד חשוב. זה תמיד חשוב. זה פשוט עסק שאין בו רף כניסה, את יודעת, לא צריך להביא איזו תעודה בשביל ללמוד בו, לא צריך להיות בוגר של משהו. זה בסדר, יש כאלו שאומרים שגם לעריכת דין הרף הוא לא ממש... זה לא משנה, את יודעת, אבל לא יושבים ללמוד קצת, יושבים על התחת, אנשים פותחים מסעדות, כי הוא ישתחרר מקבע, כי הוא זה, כי החבר אמר לו בוא נעשה פה איזשהו ארמיה. כי הוא אוהב לבשל בבית, ישתחרר לו איזה ג'ובה, והוא אומר אני אלך וישרוף את זה על מסעדה, והוא באמת שורף את זה בסוף. אז דבר ראשון תהיה מקצוען, אבל זה לא הטיפ שלי, בסדר? אני רציתי להגיד, הטיפ הוא כאן, תפתח זהות ו-DNA לעסק שלך. זה נכון גם למסעדות, זה נכון גם לעסקים אחרים, זה נכון גם לעסק קיים, שהוא עוד מדשדש בשנותיו הראשונות, וזה הכי נכון לעסק שאתה עומד להקים, כאילו. תגדיר מה אתה הולך להקים. אנשים פותחים ומוכרים קצת מזה וקצת מזה, ועושים שלט כזה ולוגו כזה. שנות הניסיון, איך אומרים, איזה 30 שנה כבר כן, מאחוריך ככה עם ניסיון מדשדש באזורים האלה, הביאו אותי למצב היום שאני מחנה את הרכב ליד איזה מבנה או מרכז מסחרי, ואני רואה שתלו שלט על מסעדה שעומדת להיפתח. אז כבר מהשלט אתה רואה את זה. יכול להיות שיש לי גם ניסיון בגרפיקה ובפרסום וביחסי ציבור, אבל רבק, אחי, אם אתה הולך לפתוח פה מסעדת בשרים והלוגו שלך הוא כתום, נראה כמו לוגו של פרטנר או של הום סנטר. אין לך שום ייחוד, שום ערך, שום דבר. אתה לא בכיוון, כאילו. אז יש אנשים שעוסקים בזה, במיתוג, בבניית קונספט, בדיוקים של התפריט, באמת בדיוק, כמו אנשי מקצוע, אני לא מצליחה להבין את זה. להיוועץ באנשי מקצוע, אתה מת על בישול, אתה אוהב לבשל, אתה שף תותח שעזב עכשיו מסעדה, הכל בסדר, ניהלת עכשיו מסעדה, הכל בסדר. לפני שאתה פותח, תשב, תמצא את השורה שלך, את השלוש מילים שלך, את הקונספט שלך ואת ה-DNA שלך, וזה בכלל הרבה לפני שאתה מתחיל לצבוע קירות או להזמין שולחנות. אמן. סיימנו. היה כיף גדול. היה מרתק. איך הזמן רץ שנהנים? מה זה נהנים? איזה כיף לנו. לדבר על הדברים שאנחנו הכי אוהבים, להיות ביחד, לשתות יין טוב, לדבר עם אנשים מרתקים. וזה רק עוד לפנינו. בוודאי. הולכים להיות כל כך הרבה אנחנו דברים. מבטיחים המשכיות. ממש. אז אם אהבתם? חברים, אם אהבתם, תעקבו אחרינו בפייסבוק, שף אורי ארנולד, גלי צור עורכת דין. תעקבו בפייסבוק, אנחנו נעלה את זה ליוטיובים של שנינו, לפלטפורמות ההאזנה, ספוטיפיי וכולי. תירשמו, תעקבו, תפעילו פעמונים, תעשו לייקים, תדרגו אותנו גבוה, ואנחנו מבטיחים לחזור פה מדי תקופה, אם זה שבוע או שבועיים, ולתת לכם אחלה של פאן. לחיים. לחיים.